מדוע יש התנהגות אלימה כלפי אתיופים? אז קודם כל הם לא אתיופים, הם יוצאי אתיופיה, והם יהודים וישראלים לכל דבר. אבל צריך לומר כך, בכל המחקרים בעולם, הקרימינולוגים בעולם, ללא יוצא מן הכלל, מוכח, שמהגרים מעורבים בפשיעה יותר מאשר אחרים, נדמה לי שזה לא צריך להפתיע. 1. 2. בכל המחקרים בעולם מוכח שצעירים מעורבים בפשיעה יותר מאחרים, וזה לא צריך להפתיע. כאשר שני הדברים האלה מתלכדים ביחד, כלומר נוצר מצב שקהילה מסוימת באופן סטטיסטי מעורבת בפשיעה יותר מאשר קהילות אחרות. זה עבר עלינו עם כל העליות שעברו במדינת ישראל, אנחנו לא חריגים בעניין הזה. מה שקורה בתרחיש, שבו ישנה קהילה מעורבת בפשיעה יותר, ואגב זה אותו דבר כשנתייחס כרגע לערבים, או שנתייחס כרגע למזרח ירושלים, לגבי כל קהילה שבה אחוז הפשיעה הוא יותר גדול, והסטטיסטיקות מפורסמות, כולם מכירים אותם, מטבע הדברים, כאשר שוטר פוגש חשוד, מטבע הדברים, המוח שלו חושד בו יותר מאשר הוא היה חושד בו אילו הוא היה מישהו אחר. זה טבעי. אנחנו לדעתי הבנו את זה, או התחלנו לטפל בזה קצת באיחור, אבל אנחנו כשנה, יש תוכנית מאוד מאוד אדוקה, יחד עם מנהיגים בתוך הקהילה, שתפקידה לצמצם את שיטור היתר בין השאר, כמובן לעזור ליוצאי הקהילה, לצמצם את מעורבותם בפשיעה, לעזור לנוער שלא להידרדר, להעביר נוער שיסתבך מצד לצד, כמו שאנחנו עושים בקהילות אחרות, ועוד ועוד, אבל גם לצמצם את שיטור היתר, כי שיטור היתר הוא טבעי, הוא בעייתי, והוא אסקלטיבי, כי בסופו של דבר הקהילה מגיבה והמשטרה מגיבה, וזה נראה לופ שאיננו נגמר. אנחנו במסגרת זה יש יעדים, כולל מספריים, לסגור תיקים, בדגש על תיקים שהם תיקי חיכוך. כלומר, תיקים שבהם מדובר רק על מגע עם שוטר, העלבת עובד ציבור, תקיפת שוטר וכו' וכו'. תיקים כאלה שמאחוריהם אין פשיעה שהיא פשיעה עמוקה, והם חשודים כשיטור יתר, ממה שנקרא חיכוך מיותר. גם כאשר מדובר באירוע עם סימן שאלה, אנחנו נוטים לקולה ועושים תיקון לאחור כדי להגביר את האמון עם הקהילה. בסקרים, האמון אצל יוצאי קהילת אתיופיה, אמון במשטרה בעלייה. כולל מעל המדדים שהוצבו למשטרת ישראל על ידי ועדה, המדדים שהוצבו ל-2017, השגנו כבר יותר מהם בשנת 16. הדרך עוד ארוכה, זה נושא מורכב, אני שמח שיש יותר ויותר מנהיגות בתוך הקהילה שמשתפת איתנו פעולה, כי כולנו רוצים אותו דבר, ואסטרטגיית המניעה, אני מזכיר לכולם, היא להוריד פשיעה ולא לחפש למלא את בתי הכלא באזרחים מכל סוג, בכל צבע ועל כל סוג של פשיעה.